may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. קצת אחרי שהתחלתי לעבוד עם מיקי, הוא אמר לי שאם אני רוצה להבין באמת איך המדינה הזאת עובדת, אני צריך לעשות איתו את הסרט על האחים עופר. כבר מזמן לא האמנתי שהסרט הזה יקרה, אבל מסתבר שמיקי הוא בחור מפתיע, והיום הזה הגיע. מה אתה מצלם? מצלם. אתה אמרת מתחילים את הסרט, לא? מה, ככה? מעכשיו אני איתך, אני מצלם. איפה אתה רוצה להתחיל? אני רואה פה באינטרנט ששם מאופר תורם 20 מיליון דולר למוזיאון בתל אביב. בוא נתחיל משם. צילמתי עכשיו הכל, אין פה אף תיקייה למוזיאון. הנה, תראה, תסתכל פה. שם מאופר תורם 20 מיליון דולר למוזיאון תל אביב לאומנות. אז הוא תורם, סבבה, כל הכבוד. אצל האיש הזה אין סתם, אף פעם אין סתם. מה זאת אומרת? הוא תורם תרומה למוזיאון, מה אתה רוצה? זהו, אני מבקש לייחד חלל תצוגה לאמנות ישראלית באופן רציף וסדור. מיקי, מיקי. אני אומר לך, אין סתם. אין סתם אצל הבן אדם הזה. אם האיש הזה תורם, בסוף אנחנו נשלם. בואו, זה הסיפור שלנו. זה הסיפור שלנו. מיקי רוצה לרוץ למוזיאון, אבל אני חושב שסיפור מתחילים בהתחלה. איך בכלל הפכה משפחת אופר למשפחה שעשתה הכי הרבה עסקים עם המדינה? ולמה בעצם כל כך חשוב למיקי לעשות עליה סרט? השנה היא 1924. הבריטים שולטים בארץ. משפחת אופר, אז הרשקוביץ, עולה מרומניה ומשתקעת בחיפה. אבי המשפחה, יוסף הרשקוביץ, רוכש עגלה וסוס, יוצא לנמל החדש המוקם בעיר ומוכר סחורות לבעלי האוניות. באותה שנה עולה לארץ מפולין גם משפחת רוזנטל ומשתקעת בתל אביב. אבי המשפחה, גוטמן רוזנטל, מוצא עבודה כנגר ברחוב הרצל. ב-1948, מדינת ישראל קמה ובראשה מפלגת מפאי הסוציאליסטית. אחרי שתרמו את חלקם לצבא, מתפנים בני הדור הצעיר לעשות לביתם. סמי ויולי מצטרפים לאביהם בנמל, רוכשים שפינה, מקימים חברת ספנות קטנה, משנים את שמם כמצוות בן גוריון, מהרשקוביץ, לאופר. גם בנו של גוטמן, שרגה, פותח עסק משלו, מתחתן ומקים משפחה. ב-1966. המשק הישראלי נמצא במיתון מתמשך. לאחים אופר זה לא מפריע. הם מעסיקים על ספינותיהם, כוח עבודה זר וזול, ומצליחים להפוך לדמויות מרכזיות בשוק הספנות המקומי. שרגה רוזנטל, שהעסק שהקים הפך למפעל קטן, מסרב לפטר עובדים ומסתבך בחובות. ליבו לא עומד בלחץ, ובגיל 42 הוא נפטר מהתקף לב. ב-1969 מרגישים האחים השאפתניים ששוק הספנות הישראלי קטן עליהם. יולי עובר לעסקי נדלן, וסמי יוצא לחפש כסף גדול מעבר לים. הכסף הגדול קורץ גם לממשלת מפאי. שר האוצר, פנחס ספיר, מחליט לשנות כיוון. הוא מאגד שותפות בעשרות נכסי מדינה, מענקים ממשלתיים והטבות מס, ומוכר את החברה לישראל למיליונר היהודי,
שאול אייזנברג. כך יוצאת לדרך ההפרטה הראשונה והגדולה ביותר בתולדות המדינה. המשבר בעקבות מלחמת יום כיפור לא פוסח גם על מיקי רוזנטל הצעיר. כמו דור שלם של יוצא מלחמה, הוא מאבד לגמרי את האמון ברשויות, אבל נשאר נאיבי. את אמונתו העיוורת במדינה, הוא מחליף ברצון לתקן את העולם, וחולם להיות עיתונאי. בזמן שאחים עופר עושים חייל גם בחול והופכים לאימפריה כלכלית, מגשים מיקי את חלומו. רגע לפני סוף המילניום, אמריקה כבר כאן, המיליונר שאול אייזנברג כבר לא. בעקבות מותו מוצאת החברה לישראל למחירה. האחים עופר עושים חשבון מהיר. זיכיון בלעדי לחציבה בים המלח, יש. שותפות עם המדינה בזיכיון הבלעדי לזיקוק נפט, יש. מחצית ממניות המוביל הלאומי, יש. תרכובות ברום, יש. טאוור סמי קונדקטור, יש. גדות כימיקלים, יש. רם, יש. כרמל אולפינים, יש. ויש עוד מאות חברות בת. זה הזמן לעשות עלייה. האחים סמי ויולי עופר הוציאו מכיסם 330 מיליון דולר בתוך 24 שעות, וקנו את השליטה בחברה לישראל. שנת 99 רק החלה, אבל עסקת השנה כבר הוכתרה. תוך 24 שעות החלטנו, ואני חושב, לא רק חושב, יודע, סמך הידע שיש לנו משנים רבות, שלקחנו עסקה נפלאה על הידיים. תוך 24 שעות הופכים האחים עופר, מאוד ישראלים שעשו את זה בחול, לאחת ממשפחות ההון הגדולות במשק הישראלי, ולשותפים המרכזיים של ממשלת ישראל בבעלות המפעלי התשתית הגדולים במדינה. ב-2003 מפרידים האחים את עסקיהם, והחברה נשארת בידי סמי עופר ובנו עידן. מיקי, שעבר בינתיים לעשות תוכניות תחקיר לטלוויזיה, מגלה שלא משנה במה הוא עוסק, השורה התחתונה היא תמיד אותו דבר. בישראל של היום רק הכסף מדבר, וקבוצה קטנה של משפחות שולטות במשק הישראלי. שמם של האופרים עולה בתחקיריו שוב ושוב. זה לא מקרה. 8 שנים לאחר שקנו האופרים את החברה לישראל ב-330 מיליון דולר, מוערך שווי החברה בלמעלה מ-8 מיליארד דולר. כל זה לא היה יכול לקרות בלי תמיכתה של שותפתם הנאמנה, מדינת ישראל. אתה מבין שזה לא תרומה? חצי אגף הם תורמים, וכל המוזיאון יהיה על שמה. לא יאמן. די, האיש הזה מקבל כל הרבה כסף מהמדינה, ועכשיו גם כבוד הוא רוצה. הוא גם יהיה פה הפטרון של התרבות. למרות שמוזיאון תל אביב הוא מוזיאון עירוני, הממומן מכספי ציבור ותרומות, עיריית תל אביב החליטה לשנות את שמו למוזיאון תל אביב על שם אביבה וסמי עופר, תמורת תרומה חד פעמית שמספיקה לבניית חצי אגף חדש בלבד. מתוך 21 חברי מועצת עיריית תל אביב, רק 4 התנגדו להסכם התרומה. גילה הרץ, שלמה מסלאוי, רון לבנטל ומרדכי ורשובסקי. פתאום באים ולוקחים את הנכס הזה, שהוא כל כולו שייך לתושבים, ואומרים, זה מוזיאון תל אביב על שם עופר. כלומר, כל הקומפלקס שנקרא מוזיאון תל אביב יהיה על שמו, למרות שהוא נותן פחות מחצי מהכסף לאגף. פה הגענו למצב שאנשים עשירים פשוט קונים אותנו, ואנחנו בעצם מוכרים את עצמנו, את הנכסים האחרונים הציבוריים שלנו, לכל מיני אנשים פרטיים. תשמע, זה מתחיל פה, אתה לא יודע איפה זה נגמר. שום משפחה לא תהיה מוכנה לתת את האוספים שלה, לא ייתנו תרומות גדולות, מפני שזה כבר לא ציבורי, מוזיאון תל אביב, זה כבר מוזיאון עופר. שלום ראיה, מה שלומך? היינו איזה 8-9 משפחות, מכובדות מאוד, כל אחת לקח אגף ושילם עבור אגף שלו. מה פתאום בא אחד ואומר, הוא רוצה את הכל בשביל 20 מיליון דולר, זאת. ללכת לאיזה מגלומניה כזו. אנחנו בנינו זה לפניו, לפני שהוא בא, כן? זה היה בשבילנו בייבי שהיינו צריכים לתמוך בו ולטפל בו. עכשיו, די, זה איש פרטי, שהוא יעשה את הכל לבד. אני לא אתן גרוש יותר. אני גם לא מבין מה המהירות. נכון, צריך אגף חדש. אני שאלתי את ראש העיר, איך אתה עושה דבר כזה? הוא אמר, מישהו אחר יכול להשיג את זה? אמרתי, כן, תן לי 3 חודשים, אני אשיג לך את זה. ובזה זה נגמר.
הסעיף השערורייתי ביותר בהסכם התרומה הוא סעיף שמקנה לאופר זכויות נדלניות על המוזיאון העירוני, ממש כמו הערת הזרה בטאבו. הנכס הזה ששייך לתושבי תל אביב, אם הוא רושם עליו, כמו בכתוב בחוזה, הערת הזהרה, הוא יכול לעצור איתו עסקאות, לאפשר בו עסקאות, עסקאות אני מקווה נדלניות. אם אנחנו, אנחנו עיריית תל אביב, תושבי העיר, נרצה לעשות משהו עם הבניין הזה, להרחיב אותו, למשכן אותו, אני לא יודע מה, להחליף אותו במקום אחר, אז יש לו סי חזק מאוד, זה נכון. הוא בעצם מנהל עכשיו מוזיאון פרטי שלו. בתכלס. בעבר ניסו למכור גם איזה כיכר פה, כיכר האופרה לאחים אופר. כן, כן. אני מדבר איתך, אני ארגישו במונופול. רצו לקנות כיכר, קונים אולי מלון, תרף שמים שתי קוביות, קונים מוזיאון, מצב קופה, הפתעה. אני אומר לך בוודאות, שגם אם הוא היה מחליט, שרק הבניין יהיה על שמו, עדיין היו ממשיכים לקטול אותו ולבקר אותו. ואני אתן לך דוגמה באיזה נושא, בנושא החוזה למשל. מה בסך הכל כתוב שם? שאם את אותו בניין שלא הוא תורם, עיריית תל אביב, תרצה לשנות, לעשות דברים אחרים, יצטרכו לקבל את אישורו. אבל מה כתבו בכל מקום בתקשורת? שהוא עשה עסקת נדלן. כאילו הוא הולך לבנות פה שתי וילות ענקיות, שתשמש לה את משפחתו, זאת הייתה רשעות לשמה. יבוא הצייצא של משפחתו ויגיד, 100% אתם רוצים להעביר? לא יכול. יש לו הערת הזרה בטאבו. יש, אבל הערת הזרה, תוכן שלה זה מה שכתוב שם. ומה שכתוב שם? להתנגד. רק מטעמים סבירים שאתה לא תוכל. בעוד 50 שנה, אתה יודע מה זה יהיה טעמים סבירים? המילה טעמים, נו באמת. מה זה בעוד 50 שנה? אתה רוצה שאני אזכיר לך? אתה רוצה שאני אזכיר לך מה כתוב בהסכם בזן? נו. מה כתוב בהסכם בזן? אז מה בעצם קרה בבזן? במסגרת רכישת החברה לישראל ב-1999 עברו לשליטת האחים עופר 26% ממניות בזן. 4 שנים מאוחר יותר, ב-2003, תמה תקופת הזיכיון להפעלת בתי הזיקוק, והעופרים צריכים להחזיר את חלקם למדינה. הם מסרבים. את סירובם הם מבססים על נוסח חוזה הזיכיון. בתי הזיקוק לנפט פועלים לפי זיכיון שניתן ב-1933 על ידי הנציב העליון הבריטי. הזיכיון ניתן ל-70 שנה, שבסופן יש להחזיר את בתי הזיקוק למדינה ללא תמורה. ברור לכולם שבאוקטובר 2003 משפחת עופר נפרדת מ-26% מהחזקות שלה ומחזירה אותם למדינה. אבל למשפחת עופר כאמור זה לא היה ברור. הם סחרו את טובי המשפטנים שפירקו את החוזה ההיסטורי לגורמים, נטפלו לניסוחים ישנים וכלליים, ואפילו גילו בחוזה אוצר קטן של נימוס בריטי. בגלל שיש בצ'רטר, בזיכיון, ישנם 4 מילים, the high commissioner will sympathetically consider, ישקול באהדה את המשך הזיכיון, כן או לא, לבסיס הזה הם בונים טילי טילים. לפי עדות של בכיר לשעבר באוצר שהשתתף במסע ומתן לרכישת החברה לישראל, הדרישה של האופרים להערכת הזיכיון להפעלת בזן נראית חצופה במיוחד. הבכיר מספר שהאחים עופר שילמו עבור בתי הזיקוק מחיר נמוך במיוחד, בגלל שידעו שיהיו ברשותם 4 שנים בלבד. וכנראה, כשהאחים עופר רוצים, גם הממשלה מיישרת כך. למרות החלטת ממשלה לא להאריך את הזיכיון ולהפריט את בתי הזיקוק מיד עם חזרתם למדינה, חותם החשב הכללי ניר גלעד בתמיכת ראש הממשלה אריאל שרון על הסכם להארכת הזיכיון עם החברה לישראל. אחרי כמה חודשים דולף לתקשורת נספח לאותו הסכם. בנספח מוענקת לחברה לישראל האופציה להמיר את המשך הזיכיון בכסף. כלומר, עבור החזקותיה בבזן, אותן הייתה צריכה להחזיר למדינה ללא תמורה, תוכל משפחת עופר לקבל למעלה מחצי מיליארד שקלים. למעשה קיבלו אופציה לקבל מתנה ממדינת ישראל בכל רגע שעליו יחליטו. וזה דבר שלא ניתן לכל אדם או לכל גוף שעושה עסקים במדינת ישראל. דבר שקשה להשתחרר מהרגשה שכמעט ונתפר על מידותיה של משפחת עופר.
ההסכם השערורייתי נודע מאז על שם כותבו, הסכם ניר גלעד. ניר גלעד פשוט הלך וחתם על הסכם שנתן הטבות מפליגות למשפחת אופר כבעלים של החברה לישראל בכל הקשור לבתי הזיקוק. משפחת אופר מחליטה לקחת את הכסף. החשב החדש באוצר, ירון זליחה, מפתיע ומנסה לעצור את התשלום. אבל הבוס שלו, אהוד אולמר, מתעקש לשלם. הדבר היחיד שעומד בין משפחת אופר והכסף הוא העתירה לבגץ שהגישה התנועה לאיכות השלטון כנגד ההסכם. למרות שממש ניסינו, אף אחד באוצר לא הסכים לדבר איתנו. מי שהפתיע והסכים להיפגש היה החשב לשעבר ניר גלעד, האיש שעל שמו נקרא ההסכם. אני הולך לדבר איתו. יאללה, סבבה. לא, אתה לא. זה בלי מצלימה. שמה הבאת אותי? הבאתי אותך כי אני הולך לשכנע אותו שיצטלם, ואחר כך אני אקרא לך. בסדר? אני עולה לה. נו, עולים למעלה? הוא הסכים להתראיין באופן עקרוני, אבל לא עכשיו. היום לא יהיה, והוא ביקש שזה יהיה סמוך ליציאת הסרט. נראה לך שזה יקרה? אני לא מאמין. נה, זה התחמקות, נו. סירובם של האחים אופר להחזיר את חלקם בבזן למדינה לא נבע רק מהקושי לוותר על חלקם ברווחי הענק של החברה. מסתבר שכשאתה שותף של המדינה, יש עוד דרכים לעשות כסף. כך. תודה. כך. תודה. כך. תודה, נשמה. על הקלות שבה אפשר לנצל את השותפות עם המדינה, למדנו כשהחלטנו לנסות ולדבר עם החשב הכללי דוקטור ירון זליך. בבקשה, דוקטור זליך. הגענו לכנס קטן שבו השתתף במכללת רמת גן. תודה רבה. אני, אזרח מדינת ישראל, מוניתי להיות דירקטור מטעם המדינה בחברת בזן בשנת 2002 או סוף 2001, לא כחשב כללי, כאזרח. זליחה סיפר על נושא שהושחל ברגע האחרון לישיבת דירקטוריון שגרתית של בתי הזיקוק. אז אני מגיע לישיבה. הישיבה מתחילה בשעה 10 ואמורה להיגמר בשעה 1. 3 שעות. הנושא מעולה בעשרה לאחת. הנושא שעלה לדיון היה רכישת אונייה, למרות שבזן לא עוסקת בספנות. ממתי בזן קונה אוניות? אני צריך להגיד לך מי המוכר, או שאני חש לבד? חברה של האחים אופר. ו-26% מבזן הם בבעלות החברה לישראל. אנחנו השולטים, אנחנו המדינה. אני משתדל לא לצחוק כשאני אומר את זה, אנחנו השולטים. למרות הניסיון להסתיר את פרטי העסקה, זליחה מצליח ללמוד אותם במהלך הישיבה. ואז נחשפים הפרטים, מדבר שהאונייה כבר נחקרה על ידי בזן. היא נחקרה ב-$19,000 ליום. ואז תשאלי, מה עושים עם האונייה? הרי בזן לא? כן. חברת אוניות? מחקירים אותה בחזרה לחברה? לא, לאחרים. מחקירים את זה לצד ג' בכמה? ב-$15,000 ליום. אוי, זה נהדר. אז הנושא שעמד על הפרק היה הערכת הסכם החכירה. במסגרתו משפחת אופר עושה רווח נאה, ואילו בזן מפסידה $4,000 ליום. עד שהאונייה תצא מכלל שימוש. למעשה יש לנו פה עסקת רכישה של אונייה ב-$25 מיליון, זה המשמעות הכלכלית. כמובן, לא מבעל עניין. ואם הכל ברור, הגיע הזמן להצביע. 10 חברים יש למדינת ישראל בדירקטוריון הזה. מתוך 14. אין מתנגדים, באים להצביע, ואני אומר, סליחה, יש מתנגד. ולתדהמתי, מתנפלים עליי שורה של חברים בדירקטוריון. שמייצגים את מדינת ישראל? מייצגים אותי ואותך. ואומרים לי, איך אתה מעז? במקרה הזה, זליחה הצליח לעצור את הקומבינה. אבל במשרד מבקר המדינה יודעים לספר על קומבינות דומות שהתגלו בחברת הספנות סים, שגם בבעלות עליה שותפות החברה לישראל והמדינה. קיבלנו מכתב מהעורדין של אחים אופר. אני רוצה שתבוא איתי לרונן. מה, יומיים כבר? בכל שיומיים צילמנו. אתה רואה? תשמע, קיבלתי מכתב מסמי אופר ידידי. שמה? שפחות או יותר מציע לי לרדת מהסרט. מה אתה אומר?
הם לא יכולים למנוע ממך, אבל השאלה היא אחרת, האם אתה רוצה להיכנס לכל הקרב הזה? בעוד חודשיים האנשים יהיו, האנשים שאתה עושה עליהם יהיו בעלים של שני הערוצים של, של הטלוויזיה פה. מה אתה עושה אז? אתה רוצה שאני... מה אתה אומר שאני מה? שהם יקחו לי את כל הכסף שלי, שיקחו לי את הדירה שלי, שיתישו אותי בבתי משפט שאני... אני אומר לך שהם יהיה נסו, ואני אומר לך שזה יהיה לא קל. דעתי אתה צפוי בשלב הראשון, למיומים על הטלוויזיה, עליך, באישה, בילדים, בעברים שלך. תגיד, האם אתה רוצה לנהל קרב כזה? אני לא יכול שלא. אתה יודע מה, אני חושב גם מחשבה שנייה. אתה יכול להציע להם שיתנו ממך את הסרט. לא, לא. הם יהיו מוכנים לשלם לא מעט. עשיתי מערב אתמול למשפחה. באתי הביתה בערב, בסלון יושבים כולם. ואופר אומרת, אנחנו צריכים לדבר איתך ברצינות. עכשיו, אף פעם זה לא קורה. עמדתי, אמרתי, טוב, דברו כבר, נו. בעיקר הודו שהם מפחדים. מפחדים בגלל הסרט. מפחדים שירמסו אותי כלכלית, שאני לא אוכל לעבוד יותר בשום מקום. כל מיני דברים ממש פרועים. משום מה יש להם תחושה הפעם שה... שאני נוגע בנקודות יותר מדי רגישות. נסענו לדיון המסכם בבית המשפט העליון בעניין העתירה של התנועה לאיכות השלטון נגד הסכם ניר גלעד. הנה כספי, לא? כשהגענו, נתקלנו בעורך דין הצמרת רם כספי. שמייצג בדיון את החברה לישראל של משפחת אופר. בוקר טוב. מה שלומך? מכירים? לא, אבל אני מכיר אותך. רם כספי, אחד מעורכי הדין היקרים והחזקים במדינה, ומהברגים המרכזיים במכונה המשומנת של הון שלטון בישראל. כספי מקורב מאוד לצמרת השלטון. הוא זה ששידך בין אהוד אולמרט לשימון פרס, ואף ניהל את המסע ומתן הקואליציוני מטעם קדימה. את פרס וחבר נוסף, בנימין בלאליעזר, גם ייצג בעבר בחינם. ברשימת לקוחותיו נמצאים משפחת נמרודי, שמואל דנקנר, יצחק מרדכי, אלפרד אקירו, ויוסי מימן, האחים אופר, והרשימה עוד ארוכה. כספי טוען שהקשר בין ההון לשלטון הוא מבורך ואף הכרחי. הוא מרבה לייצג את בעלי ההון בעסקיהם מול חבריו בשלטון. העסקה הידועה ביותר בעיה מעורב היא עסקת רכישת צי מהמדינה על ידי החברה לישראל של משפחת אופר. ב-2002 מחליטה המדינה להפריט את חברת הספנות הלאומית צים ומציעה למחירה את חלקה. מכיוון שהשליטה בצים כבר נמצאת בידי החברה לישראל והקונה המיועד יחזיק למעשה במניות מיעוט. מציעה המדינה למכור את חלקה עבור 143 מיליון דולר בלבד. מה המדינה רצה להיפטר מנכס, לא רק שהוא אסטרטגי, הוא גם שווה הרבה כסף. מי שעיניו בראשו ורואה את החוסר העצום היום באמצעי הובלה ימיים בעקבות הפרוספריטי בסין, מבין את זה, זאת אומרת, אני לא צריך מומחה לי המהות. בוא תראה את התזרימים שלה, בוא תראה את התזרימים המזומנים, בוא תראה את הרווח העתידי, תעשה מכפילים, תסביר לי איך הגעת לסכום המגוחך הזה. לפי דוח מבקר המדינה, למרות שהמחיר האטרקטיבי נקבע כדי למשוך קונים שאינם האחים אופר, נראה שהמדינה עשתה כל מאמץ להרחיק רוכשים פוטנציאליים ולמכור דווקא לחברה לישראל. מאמצי המדינה הצליחו. והחברה לישראל נותרה המועמדת היחידה לקניית סים. הממשלה הכניסה את עצמה לסיטואציה שבה בעצם היא מתמודדת רק מול קונה בודד. וכאשר אתה עומד מול קונה בודד, מרחב התמרון שלך במסע ומתן אינו גבוה. ב-12 בינואר 2004, בשעה 9 בבוקר, נפגשים נציגי האוצר בראשות ראש רשות החברות הממשלתיות אייל גבאי, עם נציגי משפחת אופר, בראשות עורך דין רם כספי, במטרה לסגור עניין. שלום רכב. ב-12 בצהריים נסגרת העסקה לאחר שרם כספי מצליח להשיג הנחה קטנה. חלקה של המדינה בצים נמכר לחברה לישראל תמורת 115 מיליון דולר.
28 מיליון דולר פחות מהסכום המגוחך ממילא אותו דרש האוצר. אני רוצה קפה. יאו, נכון? זה קפה. קפה שפוך, כן. אתם רוצים משהו, חברים? אני רוצה שתשתה את הקפה שלך עם קספ. יאללה, שים עליך מיקרופון וצא. אני מתאמין. זה ראש הממשלה האמיתי. תודה רבה. אני רואה שאתה גם חובב גינון, לא רק בישול. א', אני מאוד אוהב גינון, ובאת אני שונא לראות, אבל זה שתיל כזה יפה, התעלים המתים, צריך פשוט לא צריך לראות. אני רק מה שקראתי עליך בעיתונים. אתה יודע, האיש אוהב לבשל, שקשוקות וכל מיני וכזה. ועכשיו אני רואה שאתה לא רק חובב בישול, גם גינון. אני יכול להגיד לך, ישבנו שם בעסקה של צים, היו פערים אדירים. אנחנו נתנו הצעה, המדינה. אנחנו נתנו הצעה, המדינה. אנחנו היינו, אני יודע, נשאר בסוף, שלוש שעות, נשאר פער. אמרתי, בוא נעשה שקשוקה. זה תרגיל מבריק. עשינו אחר כך, הנה, תראה את התנועה. תראה את התנועה הזאת. כן, ככה. נו. אוקיי. לקחנו את כל המספרים, עשינו את הממוצע, סגר את זה באמצע, אבל לא בדיוק באמצע. כל הבורד של החברה לישראל ישב בתל אביב. כשחזרתי לתל אביב, חשבתי שיגידו לי תודה. סמי אופר אומר לי, בזבזת 15 מיליון דולר. סיפור אמת. אפשר היה לקבל את זה עוד יותר זול. בזבזת תודה. כאילו שעלית מהרב שהוא נתן לך? אמרתי, לא רוצה לדבר איתך. ככה. אז סמי כעס על רמי שהפסיד לו כסף, אבל אל דאגה. סמי הרוויח אותו מהר מאוד. מספיק לעיין במאזנים של צים כדי לגלות את העובדה המדהימה, שתוך פחות משנה כיסו רווחי צים לבדם את עלות עסקת הענק כולה. תראה את התוצאות, אחרי חצי שנה, העסק הוכפל בשולש. מסתבר שמדובר בזהב, שמכרו אותו במחיר של אבנים של חצץ. המדינה הפסידה מיליארדים! הכל נחמד, הכל, כולם עם הנבות וחליפות, עם בוסם, עם בוסם נעים. תודה, נשמה. ועדת הכלכלה בכנסת התכנסה כדי לדון בהחלטת צים להפסיק לפעול דרך נמל אילת. החלטה שמשמעותה, ייבוש הנמל ופיטורי כל העובדים. בוקר טוב לכולם, אני פותח את ישיבת ועדת הכלכלה. הם יצרו את המקום הזה, הם פיתחו אותו, הם נתנו לו מוניטין, ומחר בבוקר אומרים, לא צריכים אתכם, נותנים את זה לאופר. פעם אחרי פעם, מורחים אותנו בסיפורים, ועושים הפרטות של כאילו, נותנים את זה לכמה משפחות עשירות. נמל אילת, יש בו תוכנית נדלן, רוצים לבנות שם בניינים. תסתכלו שם במחלקת הנדסה בעיריית אילת, אני אומר את זה מתוך ידיעה. נמל אילת ימכר כמו הגופים האחרים בזיד הדשרים. מישהו שוכח פה את הפן האנושי, אותנו. משפחת אופר מזמן שכחה אותנו, אנחנו לא מצפים לפטריוטיות מהם. כשהם טוענים וצועקים, אנחנו חברה עסקית, אנחנו חברה עסקית, אנחנו לא נשרוד, זה יהיה בבחינת הניתוח הצליח והחולה מת. הם עדיין המוביל הלאומי, ואם הם לא כאלו, אזי שלא יקבלו פה בוועדות אחרות כל מיני מענקים שמקבלים מעט המדינה והם מקבלים. ההחלטה היא עסקית לחלוטין, ועובדה שגם הלקוחות שהם, לא יודע, נמצאים פה, מרוצים. אני יושב ראש, זה לא נכון מה שאומר אבל. זו הסיבה שקיבלנו את ההחלטה, בסופו של דבר, אנחנו כמובן מצטערים, יש איזושהי פגיעה באיזשהם מהעובדים. אבל זו לא האחריות של חברת צים. אתה אומר בעצם, אני שיקול כלכלי, עדיף לי להגיע לאשדוד ולחיפה, זה שמדינת ישראל תפתור את הבעיה, לפרוטוקול. היה מרשים לראות את כל חברי הוועדה כואבים כאיש אחד את מצב הנמל ועובדיו. אבל כשהמדינה התעקשה להפריט את צים בכל מחיר, אף אחד לא זכר להבטיח את המשך קיומו של נמל אילת. הלאה, ניסיתם לדבר עם צים בעצמכם? ניסינו, זה היה מביש. הוא לא רצה להיפגש איתנו, ועשה טובה, עד המשרד טובה. דרך מאילת של 400-500 קילומטר של נסיעה, הגענו לשם, ואתה הגעת אל מגדל השן, אתה הגעת למקום שאלוהים אדירים, גלגל אותנו, אמר, אני לא חייב לכם בדין דברים, לא מקבל אתכם בכלל. רק אחד מכם ייכנס אליי, ולחמש דקות בלבד. בסופו של דבר, אתה שמעת את הדברים בצורה הקרה ביותר, זו החלטה עסקית. מה צים עושה? נו. מי הציע העובדים שלה? כל הימים של פעם נעלמו, כולם תאילנדים עובדים זרים. הגענו לחיפה, לפגוש כמה ימאים ותיקים שעבדו פעם בצים. שלום, אני מיקי. תן יד, תן יד.
איזה יד יש לו? אתה שותה? בטח. החלום הרטוב שלהם היה זה להתפטר מהימאים הישראלים, למה שהימאים הישראלים עלו יותר כסף מה שזרים. אחרי 37 שנה בים, מפטרים אותך כמו איזה נעל שנה זורקים אותך. 2002 אמרו לנו, צריכים לצאת כולם לפנסיה. אמרתי להם, תשמע, אני עדיין לא בן 65. אני לא רוצה לצאת לפנסיה. לא, לא, כולם יוצאים, תשמע. אם הם מפטרים אותו, הם צריכים לתת לו 250% פיצויים. ומה אני אעשה? רפואי. אבל אני בריא כמו סוז, מה רפואי? אז מישהו הציע לי, אתה הולך לוועדה רפואית, תשתה כמה כוסיות, אני יצאתי לפנסיה בתור אלכוהוליסט. חסכו את ה-250% והתפטרו ממך. פשוט לא הייתה לי דבר, אני בעל משפחה. אמרו לי, אם אתה לא תצא לפנסיה, אדוני, אתה תפסיד את הכל, לא תקבל שום דבר. יש מאות אנשים ימאים שגומרים את חיל הים. רוצים להתחיל לעבוד בים. אין להם את האפשרות, מפני שהכל חסום. הכל הולך על עובדים זרים. האחים אופר אלה ביזנסמנים. נותנים להם, הם לוקחים. אני הכרתי את יולי אופר, אני עבדתי אצלו אחרי ששת הימים. אף אחד לא אוהב לעבוד אצלו. המזון שלו תמיד היה הכי פשוט והכי... תחת המנוי. בעניין תשלומים לימאים, יולי אופר תמיד היה מאלה שמשלמים פחות. הוא תמיד היה חסר ותמיד אנשים פחדו לדבר שם. אני רוצה לאחים אופר כברירה אחרונה. אני הייתי ישראלי היחידי על האונייה, על העידה. והאוכל היה באמת מתחת לכל ביקורת. אבל מה? שיהיה שקט, נתן לי 80 דולר כל חודש של האוכל. מספק אוכל לאוניות, שיפצן הקטן עם הקלה מסוים. אתה ראית אותם בעיניים? מה זה? מי לא יודע את זה? הוא הרס את כל הספנות. רוצה לצאת מכות איתך, ימאים הישראלים, אין להם עבודה. זרקו אותם לכלבים. בואו אני אספר לך מה אמא שלי הייתה אומרת. גלצי גלטן לז זה לז. כסף לכסף, קינים לכינים. היה לו כמה גרושים, אז נתנו לו עוד. כן. ולי יש קינים, נתנו לי קינים, זרקו אותי. זה כל הסיפור. במשרד האוצר שוב אף אחד לא הסכים לדבר איתנו. אז נסענו לירושלים וגילינו דבר מדהים. מותר לי להיכנס? מיני ציבור? אז הנה, אז תן לי להיכנס, יאללה. לא, תיכנס, ציבור, סיכמנו. נו, מה, אני לא משלם מיסים? אני מאמר לך... דובר משרד האוצר, אלי יוסף, הוציא הוראה גורפת לכל עובדי משרדו לא לדבר עם מיקי רוזנטל. חל איסור להכניס אותי למשרד, אוקיי? חל איסור להכניס אותי למשרד, מיקי רוזנטל. אין לך שום כניסה, נקודה, שדר. תביאו לי מישהו מהדוברות, נו. זה החוצפה, הדובר לא מרשה לי להיכנס, וגם הוא לא מוכן לדבר איתי. שלום, זה מיקי רוזנטל. כן, מיקי. אני רוצה לדבר רגע עם אלי. אלי אוכל. אוכל? כן. תיאבון, מתי אפשר לדבר איתו? עוד חצי שעה? כן. תודה. ביי. הגעתם לתא הקולי של... הוא ניתק עכשיו. שלום. שלום. ברכה. אלי. כן. אלן, מיקי רוזנטל, מה שלומך? מיקי, אני פשוט... נו. תפסות לי זמן לא טוב, כי אני בצהריים. אני, בסדר, אף פעם אתה לא... אבל אתה מפריע לי בצהריים עם אנשים. אז תחזור אליי, בבקשה. זה מנתר לי שיכול בשביל להתקיים, אז תן לי לעשות את זה, אני אחזור לדבר איתך. בתיאבון. ביי. שלום. ברכה. אלי יוסף. כן. יופי, מיקי רוזנטל. מיקי, אני בחופש. למה תמיד אתה מפלא אותי? לא נותן לי להיכנס לבינת של האוצר, עושה לי בלגן, פשוט פוגע בי באופן אישי. מה? מה מיקי? אני בחופש. אתה כועס עליי? לא, לא כועס. למה? למה כועס? הדלפה. הדלפה? כן. הדלפה. בעיתון, לא ראית את העיתון היום? איפה העיתון? מה עשית עכשיו? איפה העיתון? אמנם לאף אחד באוצר אסור לדבר עם מיקי, אבל מדליפים יש בכל מקום. ומישהו באוצר הדליף למיקי סיפור מעניין. מיקי לא התאפק והדליף אותו לעיתון. זה לא ראית? ואתה הדלפת? למה? אתה יודע, נו, אני... למה הדלפת? זה היה לנו סיפור שאין אף אחד. אז מה אתה רוצה? פרס פוליצר? לא תקבל. במסגרת הזיכיון הבלעדי לניצול אוצר הטבע הגדול במדינה, אותו קיבלו האחים אופר כשרכשו את החברה לישראל, על מפעלי ים המלח להפריש 5% מרווחיהם למדינה. המקור של מיקי באוצר סיפר שבביקורת יוצאת דופן שערך המשרד לאחרונה, התגלה שמפעלי ים המלח מעלימים רווחים מהמדינה.
לטענת משרד האוצר, המפעלים מכרו את תוצרתם לחברות בת במחיר נמוך מאוד, ומתוכו הפרישו את חלקה של המדינה. חברות הבת מכרו את התוצרת במחיר מלא, וכך ששלו המפעלים לכיסם עוד עשרות מיליוני דולרים בשנה על חשבון המדינה. כך. תודה. כך. תודה, נשמה. תסתכל. עידן עופר, האם הוא שוקל לעזוב את ישראל ולהשתקע בשוויץ? ולמה? כי רע לעשות עסקים עם המדינה. לדברי המקורות, כן, לאביו של עידן, סמי עופר, ביקורת קשה עוד יותר על התנהלות הממשלה בעסקים משותפים. אפילו אתה צוחק. אהלן, מיקי רוזנטל. כך מוטה, ארוחת צהריים חינם. אנחנו מעוניינים להתחיל. יושבים כאן מהצמרת של עסקי האנרגיה בישראל, שבדרך כלל לא מופיעים בוועידות ובפאנלים. עידן עופר, בנו הצעיר של סמי, מונה ליושב ראש דירקטוריון החברה לישראל זמן קצר לאחר רכישתה. הוא האיש שמנהל בשביל אביו את עסקי המשפחה בארץ. בבקשה, עידן. קודם כל, על ישראל, אל תשאלו אותי יותר מדי, כי אני לא מצליח להבין את המדיניות של הממשלה בנושא האנרגיה, אז כך אם יש לכם שאלות אחר כך לגבי מדיניות האנרגיה של מדינת ישראל, אז יש אנשים שמבינים את זה יותר טוב ממני. שלום, קוראים לי מיקי רוזנטל, אני עיתונאי. ביקשת מר עופר שלא נשאל אותך שאלות על המדיניות של ממשלת ישראל, אבל קשה שלא לשאול אותך, האם לאור זה שהחברה לישראל קיבלה 120, או תקבל בקרוב 120 מיליון דולר בגין בזן, האם לדעתך רע לעשות עסקים עם ממשלת ישראל? והאם כפי שפורסם בעיתונות, אתה שוקל לעזוב את הארץ? אני חושב שזה לא במקום, אנחנו לא פה באים לקנטר את האורחים שלנו. אם יש לך שאלות על משק האנרגיה, כל אחד מחברי הפאנל ישמח לענות על זה, אבל... זה לא שאלה על משק האנרגיה? זאת אומרת, בזן זה לא... אני מאוד, מאוד מבקש, אם למישהו יש שאלות בתחום האנרגיה, אני אשמח לענות על זה. מר עופר, שלום. אני יכול לדבר איתך דקה? לא. למה? ככה. תשמע, המפעל שלכם, שלך, אני לא מוכן לדבר, אני לא מוכן לדבר איתך בכלל. בסדר, אני חושב שזה שאתה איש עשיר לא מאפשר לך להתחמק מהחיות הציבורים. מה אתה מבלבל את המוח? אני לא מבין. אני באתי לדבר איתך. לא, באת לדבר איתי? כן. אז תצלם את הסוסים יותר טוב. אז תודה רבה לכל חברי הפאנל, תודה רבה לכם. מר עופר, מיקי רוזנטל, האם אתה... סליחה? מה, השאלה שלי לא הייתה בסדר? סליחה? אתה לא רוצה לדבר איתי? למה אתה לא רוצה לדבר איתי? מה, השאלה שלי לא בסדר? סליחה. אתה רוצה לדבר בלי מצלמה? כן. אתה רוצה לדבר בלי מצלמה? בוא הצידה. בוא הצידה נדבר. עזוב. אתה רוצה לדבר בלי מצלמה? אני רוצה לדבר איתו. בלי מצלמה, אתה רוצה לדבר? אני רוצה. אתה רוצה לדבר? אני מוכן, אני... בסדר. סליחה, מה, לא לגיטימי בעיניך? מה הבעיה? דבר, אבל מה אתה נכנס עם מצלמה בכוח? למה כולם מצלמים וזה בסדר? ושאני שואל שאלה, זה לא בסדר? מה? שאלתי שאלה לא מנומסת, מה הבעיה? אני רוצה לשאול אותך רק שאלה. אם אני... השאלה ששאלתי לא לגיטימית. רגע, בוא, אני אסביר לך, בוא. כן, כן. בלי מצלמה. בלי מצלמה. עשרות פעמים פניתי אליך. לא רוצה לדבר איתך. אבל לא מוכנים להיכנס לך, אוקיי? אתה בעיניי איש עסקים גדול שעושה הרבה מאוד עסקים, ואני עיתונאי שמציק ושואל שאלות. זכותי לשאול אותך. זכותך לא לענות. נכון. זה בסדר גמור. אני אבוא לכל מקום ציבורי. אני לא הכנסתי את הבת שלך לסרט, אני לא התרעתי את הבת שלך. אתה צילמת את הבת שלי, אני ביקשתי ממך, ופניתי אליך. אתה מרוויח הרבה כסף מהקהילה במדינת ישראל, זכותי לשאול אותך שאלות. המון שאלות ואני הולך לשאול אותך. תשאל. 100%. אני לא יכול לענות לך. לא, ודאי שלא. תגיד משהו, תגיד, מה היה שם, מיקי, מה היה? אה? מה היה? הוא תפס אותי ככה. באמת? כן. ואני הצגתי לו, צילמתי לו במקום ציבורי, אבל צילמתי את הבת שלו. לא, את הבת שלו? איתי הוא לא מדבר. סוסים? כן, והוא גם לא חייב לציבור שום דבר.
החזית להגנת המרחב הציבורי. אני סמי היום. אני היום לירון קולדאי. אוקיי, בוא נלך לעבוד קצת. בעצם, לא? תראו לו ליד הבית. דרך היחידה לרדת מכל העסק הזה זה שאם הוא יתחרט. רון חולדאי וכאלה אנשים, לא נראה לי שיעשו את הטעות להסתכסך עם סמי עופר ולוותר על העסקה הזאת. ביחד ננצח. זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. כאן גר סמי עופר. גר פה בבניין הזה. ביי. תראה, זה נראה כל כך טבעי שאפילו אתה לא שם לב. אתה אומר, ככה זה צריך להיות. כנראה שככה זה צריך להיות, תראה. הגענו למשרד התרבות בתל אביב, לכינוס של חברי מועצת המוזיאונים בנוגע לתרומה של סמי עופר למוזיאון תל אביב. אנחנו רוצים להיכנס לצלם את הישיבה, בסדר? אסור אומרת. למה לא? כי לא מרשים. מי זה אחראי? שלום. אתה לישיבה? זה מוטי עומר, מלכה למוזיאון. רק לצלם ולצא. בסדר? לא, די, אני מבקש ממך לצאת, רק אני אנחנו כבר... הנה, אנחנו רק נצלם ונצא. לא, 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 יוצאים. אנחנו ביקשנו לצאת. לא, אני ביקשתי שיצאו, תראו מה אתם גורמים. לא, אמרתי, הם בניגוד לרצוננו. לא, יצאנו, לחוצה. וואה, איזה... זה. נראה לי שעשינו מאומה. מר עומר. מר עומר. הוא נמלט. הוא בטח הלך למוזיאון. יאללה, סתכל. ראית את המכתף? עוד לא גמרו את הדיונים, אבל הם את השלט כבר שמו. במדינה הזאת, שאתה רוצה תוכנית בנייה, שנה וחצי עד שמישהו מדבר איתך, פה עוד לא גמרו את הדיונים, כבר יש שלט. זהו, לקבוע עובדות בשטח, טק טק טק. אתה מבין למה הוא ברח מאיתנו? איפה המשרדים של המוזיאון? שלום, אני צלם מוטי עומר. הוא לא נמצא? איפה הוא? הנה, אני אשאיר לו פתק. שלום, מוטי. מדוע אתה בורח ממני ולא מוכן להתראיין לנושא המוזיאון? אוקיי, תמסור לו את זה. תודה רבה לך. יום נעים. אבא, התוכנית של עתיד מתחילה. שלום לך, אלי לנדאו. שלום, ערב טוב. שלום גם לך, חגי גולן, עורך העיתון גלובס. שלום, ערב טוב. מר לנדאו, מה שלומך בימים האלה? מדהים. אתה מכין את עצמך לאפשרות שתצטרך אולי לבלות שוב בחדר. אתה יודע שאני צריך להיות מראיין בתוכנית הזאת? ואלי לנדאו פסל אותי? צודק, אלי לנדאו. בוא ניקח עוד דוגמה, האחים עופר. מה טיב היחסים של אלי לנדאו עם האחים עופר? אנחנו יודעים שעכשיו מתנהלת חקירה לגבי חברה של האחים עופר שזכתה בהובלת פחם עבור חברת החשמל. ושוב... לאן אתה הולך? בכל כוסר... מספיק שאתה עושה את הסרט שלך, לא צריך להשתתף פה. מה יש לך נגד הסרט עוד פעם? אתה מסכן את עצמך, אתה מסכן את הקריירה שלך, אתה מלחיץ את אימא. יש איזשהו אספקט שאתה לא מסכן כרגע, יתבעו אותך, הרי זה די ברור ש... אתה יודע מה הבעיה? שכל העיתונאים חושבים ככה. לקחת הלוואה... מה, אימא סיפרה לך? כן, אימא סיפרה לי, ואתה יכול להסתבך, אתה זה, ובשביל... תחשוב רגע אם זה שווה את זה.
האיש הזה הולך לגמור את הקריירה שלו. אני אהיה, הוא לא יהיה. ואני הרבה יותר מפחד ממה שעלול לקרות עכשיו, מאשר שהלכת עם כל המפגרים החניונים שרצו לדפוק לך קרש בראש. פעם אתה לא תנצח, אתה לא תנצח, כאילו. בסדר, מה עוד? יש פה עוד אנשים בבית, בקיצור. שמע, חייבים לנסות, כי אפשר לוותר. איך יהיה ראש ממשלה כבר? אני לא טוב בזה, אני יודע לעשות עיתונות, אני לא יודע להיות ראש ממשלה. העניין הזה שאתה עוזר לחברים לאורך כל השנים. קודם כל אני עוזר לחברים. ואני חושב שלעזור זה דבר חשוב. אני עוזר להרבה מאוד... אתה יודע מי החבר הכי טוב שלו, של אילנדו? אני חושב שאדם חזק אופה. צריך לעזור לאנשים. זו תכונה שלי, ואני גאה בה. אחד מחבריו הטובים של אלי לנדאו הוא יולי אופר. מדובר בחברות אמיתית ורבת שנים. כראש עיריית הרצליה, ניצל לנדאו את מעמדו ועזר ליולי לעשות חייל בעסקאות נדלן בעיר. יולי מצידו עשה ככל יכולתו כדי לקדם את הקריירה הפוליטית של לנדאו. וב-1993 הפואשם בהונאת שלטונות המס על תרומתו למערכת הבחירות של לנדאו. כתב האישום הומר לבקשתו בתשלום כופר. כשלנדאו רצה להתמנות ליושב ראש חברת החשמל במקום גד יעקובי, נחלצו האחים אופר לעזרה והציעו ליעקובי משרה נחשקת. לנדאו לא נשאר חייב. ב-2006 נפתחה חקירת משטרה בחשד שאלי לנדאו ניצל את מעמדו כיושב ראש חברת החשמל כדי לעזור לאופר אוניות לזכות במכרז יוקרתי. חברת הפחם, חברת בת של חברת החשמל שבראשה עומד אלי לנדאו, פרסמה מכרז להובלת פחם לארץ באוניות. מכרז ששוויו עשרות מיליוני דולרים בשנה. בין שתי ההצעות של החברות שהגיעו לקו הסיום, OSG בבעלות משפחת רקנאטי ואופר אוניות, הייתה ההצעה של רקנאטי הטובה יותר. למרות זאת, החליטה חברת הפחם לשלוח את שתי החברות לסיבוב נוסף. ב-24 בינואר 2004 נערכה הישיבה המכרעת לקביעת הזוכה במכרז. הצעתם של האחים אופר הגיעה בידי שליח ברגע האחרון. כשנפתחה מעטפה, התברר נתון מדהים. ההצעה של אופר אוניות הייתה זהה לחלוטין להצעה של רקנאטי. אותו מחיר על אותה אונייה. להצעתם צרפו האופרים אולטימטום. ההצעה תקפה רק עד השעה 6 באותו היום. המהלך הצליח לבלבל את חברי הוועדה. המלצת הוועדה היא הצעתו של רקנאטי. לא נעים לי מרקנאטי. רקנאטי כבר מציע 3 חודשים את האונייה. וחדש שיש לו אופר אופציה. אם אנחנו לא עונים על שם, מה קורה לאונייה? לפי מה שלנדאו מספר, גם הוא היה קצת מבולבל. שאלתי אני שישבתי בישיבה הזו את מנכ"ל חברת הפחם, מר דנאי, אם אנחנו צריכים להחליט היום. התשובה הייתה כן, ולכן החליטו בידי מי שהייתה בידיו האונייה. מה דעתך זה דנאי? בפרוטוקול, השאלה של לנדאו לא מפריע. הוא גם לא נשמע מבולבל במיוחד. הואיל והאחים אופר חזרו עם הצעה מוכחת, אני בעד להצביע. יש אופציה בלעדית של האחים אופר. אותה אונייה של המתחרים הגיעה עם עדות, ואני בעד להצביע. אני בעד ההצעה של האחים אופר. אני בעד להצביע. מה דעתך זה, דנה? הוא למעשה היה הלוביסט של האחים אופר בדירקטוריון. הוא קידם את ההצעה שלהם בצורה שגם הכניסה את יתר חברי הוועדה ללחץ אדיר. הלחץ של לנדאו עבד, הוועדה קיבלה את כל התנאים של אופר אוניות, והם זכו במכרז. תודה, נשמה. לאור התוצאות, קל מאוד להניח שהיה מישהו שידע וגם טרח לספר לאחים אופר כמה הציעו המתחרים שלהם. כאמור, צירוף המקרים לא נעלם מעיני המשטרה, אבל החקירה נגד לנדאו הסתיימה במסקנה שהוא לא אשם. בנימוקי הפרקליטות לסגור את התיק מחוסר אשמה, לא הצלחנו למצוא שום הוכחה לחפותו של לנדאו. אבל כן גילינו עובדה מעניינת שלא ידענו. למרות שלנדאו מכחיש שידע את המחירים המוצעים על ידי המתמודדים. חברי הדירקטוריון לא יודעים את המחירים, פשוט שתדעי את העובדות. המשטרה גילתה שזמן קצר לפני הישיבה הדרמטית, לנדאו ביקש וקיבל את פירוט ההצעה של רקנאטי, והיה יכול אם רצה למסור אותה לחבריו במשפחת אופר. מה דעתך זה, דנה? אלי לנדאו. שלום, מיקי רוזנטל. פניתי אליך מספר פעמים בעניין הסרט שאני עושה על האחים אופר. מה מעניין אותי? אתה חבר שלהם, לא? אתה חבר של יולי? מאיפה אתה מדבר? מהמיקרופון שלך. אני מאחל לכם הצלחה.
אבל תשמע, יש בסרט כל מיני עניינים שאני חייב לברר איתך. הבנתי. אז מה אני אעשה בכל זאת עם השאלות שלי שנותרו בקשר למרינה לי, לחברת הפחם, לכל הדברים האלה? אבל רק להבין משהו, אתה חבר של יולי אופר. אני אעיר לך שכשאני רוצה לספר על החברים שלי, על אלה שאינם חברים שלי, אני אכתוב את זה בספר אוטוביוגרפי. אוקיי. לא לכולם יש סבלנות לחכות לאוטוביוגרפיה של לנדאו. במוסף שבעה ימים של ידיעות אחרונות, החליטו לפרסם תחקיר מקיף בעניינו. מי שניסה למנוע את פרסום התחקיר, היה דווקא העורך הראשי של העיתון באותה תקופה, רפי גינת. התקשרנו לקבל תגובה מאלי לנדאו, הם לא עברו כמה דקות ורפי גינת התקשר אליי, בכעס רב. הוא טען שאלי לנדאו דורש שלא נפרסם את התחקיר עליו עד מינויו ליו"ר רשות השידור. כמה לחץ יש עליכם מאנשי הציבור שלא לפרסם את הדברים הללו? הלחץ הזה לא עוזר, זה יתפרסם, וכל הלחצים וכל ההשתדלויות, אין לזה שום אפקט. הוא התקשר אליי והודיע לי שמדובר בחרה של כתבה, שהוא מתבייש בעבודה העיתונאית הזאת. תאמין לי שעבודה של עיתונות חוקרת היא העבודה הכי קשה, אבל זו פסגת העיתונות, אין לי ספק בזה. התחקיר של שבעה ימים על אלי לנדאו הוא זה שחשף לראשונה את פרשת השחייה של אופר אוניות במכרז הפחם. רפי גינת, ככל שזה נוגע לסמי אופר, מאוד רגיש לפרסומים שקשורים למשפחה הזאת. רפי גינת נוהג לספר איך אין אדם בעולם שסמי אופר סומך עליו יותר מרפי גינת, ולכן הפקיד בידיו את הצוואה לילדיו. מדובר בחברות מאוד טובה, מאוד אמיצה, הם נוהגים לנסוע ביחד לנסיעות לחו"ל, להפליג ביאכטות. למרות ההתנגדות הנחרצת של רפי גינת, פורסם לבסוף אותו חרה של תחקיר על אלי לנדאו. ובסמוך נפתחה חקירת המשטרה בנושא מכרז הפחם. חודשים ספורים לאחר מכן, פוטר בכר מידיעות אחרונות. לטענת רפי גינת, לא היו דברים מעולם. הכוח האדיר של בעלי ההון בתקשורת לא מתבסס רק על חברים טובים כמו רפי גינת. ראית? סמי אופר ואודי אנג'ל קנו 20% מרשת? ראית? אודי אנג'ל הצטרף למשפחת אופר כשהתחתן עם ליאורה, ביתו של יולי. למרות שהתגרשו לפני שנים, האחים אופר סומכים עליו כבן, והוא נשאר בעמדות מפתח בעסקי המשפחה. בין היתר ניהל עצים ואופר ספנות. אנג'ל הוא זה שנבחר להקים את אופר מדיה. המשפחות העסקיות הגדולות או החברות העסקיות הגדולות, כמעט כולן הבינו שהדרך למנף את עסקיהן או לשמור על ערכם או לעלות את ערכן עוברת דרך התקשורת. באמצעות השליטה בכלי תקשורת, יש להם נגישות למוקדי שלטון, למוקדי כוח במדינת ישראל, וזה עוזר להם לעסקים. זה קורה כל יום שמול או בעל הון מבקש שלא יפרסמו תחקיר או לא יפרסמו כתבה, והעיתונאים והאורחים נעמדים בשלשון. אני יודע, אני מכירים רבים מאוד שהגיע מידע לעיתונים או תחקירים גדולים, ומנעו את הפרסום שלהם. הם מנעו את הפרסום מתוך אינטרסים כלכליים. זהו. ברשת אני כבר לא אוכל לעבוד. נמצאים בערוץ 2 פה, רוצים לבוא לברשות, כי יש להם אישור? מיקי רוזנטל. מיקי רוזנטל. בואי, זה מורתי עומר. וואלה, מורתי עומר. בוא, בוא, רגע, שנייה, שנייה. אתה תסיק את האישור. למעלית, הוא רץ למעלית. רוץ, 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 מיקי, רוץ.
מוטי. או, הנה מר עומר, מה שלומך? מיקי רוזנטל, אני רוצה לדבר איתך על פרשת המוזיאון. אין טעם. תשמע, אתה מנהל מוסד ציבורי, זה עניין ציבורי, מה זה המחשכים האלה? מה, אתה מנהל המוזיאון. זה מצחיק אותך? כן. למה זה מצחיק אותך? זו החלטה כל כך משמעותית, למה לא לשתף את הציבור, גם בלבטי? אם אתה היית הציבור, אז הייתי משתף אותו. לא, לא הבנתי, באמת לא הבנתי, בכנות לא הבנתי. משום שאם היית בא אובייקטיבי, הייתי מדבר איתך, ואם אתה בא סובייקטיבי, אין טעם. הבנתי. אתה חושב שאני משרת איזה אינטרס? בוודאי שאתה משרת. כן? בוודאי. הבנתי. מי אתה משרת? מה? קשור לפנות את הבניין. לפנות? למה? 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 נכנס לבוא? קודם כל, יש אישור, אני הייתי אצל מר רושובסקי והוא הזמין אותי, ואתה רוצה לבוא איתי אליו? אני צריך לרדת לקבל אתכם, למה אין אישור מהדובר עצמו. כן. עכשיו הולך להתנהל פה איזשהו אירוע ואין לכם אישור לצלם. שמע, זה מקום ציבורי, מה זה? מקום ציבורי, אבל עשו... בוא נקרא למשטרה, ננסה את זה, בוא נבחון את זה פעם, אתה יודע מה, אני מסתכל. למשטרה? כן. אני רוצה, אני חושב שזה מקום ציבורי, ואני חושב שזה לא יכול להיות שאתם תגרשו אותי מפה. יש פה צלמים מערוץ 2, ואני מבקש שתשלחו לניידת פה, למה אסור להם לצלם פה. בזמן שהניידת תבוא לפה, אני מבקש אל תצלם. לא, אנחנו נצלם כל הזמן, עד ששוטר יבוא ויגיד לי שהוא אסור לי לצלם פה. יש גבול, זה מקום ציבורי, זכותי לצלם פה. נכנסת בלי אישור לבניין. תקשיב לי, אני נכנסתי עם אישור לבניין, נכנסתי לבירשובסקי, ועכשיו אני בבניין, אז אתה אומר שאין לי אישור, ואני אומר שזכותי לצלם פה, ויש בינינו חוקי דוד, ואנחנו קוראים למשטרה. זה הכל, ואם אני עושה עבירה, המשטרה תאשים אותי. בסדר גמור. הצלם. צלם, תמשיך לצלם. תמשיך לצלם. אין שום מניעה שמיקי והצוות שלו יהיו במסדרונות וישבו וימתינו. גם אני מתרשם שהם לא גורמים רעש חריג שגורם להפרעה לעבודה השוטפת. ביי, תודה. מר חולדאי, שלום. אתה מצטער? על מה? תן את התרופה. מתי תדבר איתי? אני באמצע דיון. אבל זה משהו נורא חשוב. תמיד הוא עסוק, הוא לא מסכים לדבר איתי. זה לא בסדר, הוא ראש עירייה, הוא חייב דין וחשבון לציבור. לא בסדר. עם התירוצים האלה המטופשים. חולדאי וכאלה אנשים, לא נראה לי שעשו את הטעות להסתכסך עם סמי עופר ולוותר על העסקה הזאת. הדרך היחידה לרדת מכל העסק הזה זה שאם הוא יתחרט. הבחור מהמחתרת קרא את המפה נכון. הלחץ הציבורי עבד, והאלבון של סמי ואביו העופר נפרס באותיות קידוש לבנה בכל העיתונים. וזה לא גרם להם להפסיק לתרום. אנשים בני 40, בני 50 שהם חולי סרטן, שהם צריכים כל חודש 25 אלף שקל בשביל לממן את התרופות שלהם. הם לא צריכים לפשוט יד ולקבץ לדבות. אני מתאמץ בימים האחרונים על מנת למצוא פתרון. מי שמנסה לעזור זה סמי עופר, שהציע לתת את הכסף הדרוש למשך חודש אחד. אתה מבין? עכשיו הוא גם נהיה הפטרון של החולה סרטן. אני רוצה שנקפוץ לקריאת טבעון. שלום בועז. היי, אני מיקי, נעים מאוד. מיקי, בוקר טוב. אהלן, יפה פה אצלכם. בוא, נצא לטייל קצת. נראה פה שווייץ קצת. כן, זה מה שחשבנו תמיד. אחרי הגבעה הזאת זה למעשה כל מפרץ חיפה. כל האוויר פה ברחוב הזה מגיע מהכיוון הזה. האוויר הכי טוב בארץ.
הביר הכי טוב בארץ, ככה אנחנו חשבנו במשך הרבה מאוד זמן. התחלתי ככה להעביר בזיכרוני את כל הבתים פה מסביב, ובעצם תפסתי את עצמי שאין פה ולו בית אחד שלא נפטר פה בן אדם מסרטן. כל בית, כל בית, כל בית בלי יוצא מן הכלל. ממש מכל בית? כל בית. אם אני הולך איתך עכשיו, אתה אומר... כל בית, כל למטה. בבית הזה מה, אישה? גבר, אישה? גבר. פה ממול עוד מקרה אחד. גם בבית הזה? כן. מישהו נפטר פה מסרטן? כן, כן. בבית הזה. וואו. פה במספר 23 למעלה, דודה והדוד שלי גרו. הדוד שלי נפטר פה מסרטן, והדודה שלי שנים אחרי זה היא גם כן אותו דבר. אמא שלי, זיכרונה לברכה, נפטרה בגיל 62. אישה במלוא פריחתה, מסרטן. כל הרחובות האלה בצד המערבי של טבעון, התמונה פחות או יותר זה. אתה יודע עוד בתים? שאנשים חלו פה? כן, אבל... לא נעים לך? אתה יודע כמה אנשים אמרו לי, מה, אתה השתגעת? אתה הולך לדבר עם מיקי רוזנטל? מה, אתה מטורף? באמת? 90% מהאנשים. עשו לנו פה פאנל בטבעון, הביאו את רשם הסרטן הלאומי וסגן מנהל המחוזי של משרד הבריאות ומנהל המחוז של משרד לאיכות הסביבה, ופתאום אני יושב שם, אני רואה שבעצם מה שהם מנסים לעשות זה להרגיע את כולם. חבר'ה, אין בעיה, על מה אתם מדברים? אתם אלה שצריכים לתת לנו תשובות. איך? הרי זה הרי הדעת לא תופסת, זה לא קיים בכל מדינת ישראל שבכל בית נפטר בן אדם מסרטן. תגיד לי, אתה הולך להיבדק יותר? כן, עכשיו הייתי ברמב״ם. קיבלתי את המעטפה כבר שבועיים, אני לא פותח אותה. כי זה נורא מפחיד, אתה יודע, עזוב, כאילו את כל השטויות. זה פשוט פחד מוות. באזור חיפה, הסיכויים לחלות בסרטן הם מהגבוהים בארץ. מספר חולי הסרטן בחיפה גבוה ביותר מ-20% מהממוצע הארצי. גם במספר חולי הלב, חיפה נמצאת במקום הראשון בארץ. מבין מפעלי התעשייה במפרץ חיפה, המזהם הגדול ביותר הם בתי הזיקוק לנפט. למרות שמדובר במונופול שמרוויח סכומי עתק, ובזן השקיעו במניעת זיהום אוויר פחות משליש ממה שנהוג בבתי זיקוק בעולם המערבי. מכיוון שהחברה לישראל מחזיקה רק ברבע מבתי הזיקוק, אפשר להטיל את האחריות על בעלת השליטה בבזן, המדינה. אבל בבעלות החברה לישראל נמצאת גם כימיקלים לישראל, שהיא הבעלים של רותם אמפרט, מפעלי ים המלח, שנים וחומרים כימיים ותרכובות ברום. כולם מככבים באופן קבוע ברשימת המפעלים המזהמים ביותר בישראל. תרכובות ברום למשל הוא בין המפעלים המזהמים ביותר באזור התעשייה רמת חובב. המפעל פולט לאוויר, באופן קבוע, חומרים כימיים שבריכוז גבוה פוגעים בגוף האדם. המשרד לאיכות הסביבה הוא זה שקובע את רמות הפליטה המותרות של חומרים אלה. כשביקשו תושבי האזור לקבל את נתוני הפליטות מהמפעלים, סירב המשרד בטענה המוזרה שמדובר בסודות מסחריים, אך הבטיח לתושבים שהנושא בפיקוח והכל תקין. ארגון אדם טבע ודין התעקש לקבל את הנתונים ופנה בעניין לבית המשפט. רק אז פורסמו הנתונים האמיתיים. בשנת 98, בשנת 99, בשנת 2000, 2001 ו-2002 נמצאו חריגות חמורות של עשרות אלפי אחוזים בחומרים הכי מסוכנים והכי רעילים שיש. חריגה בסדר גודל של 666,800 אחוז. 47,744 אחוז. 8,577 אחוזי חריגה. 1,170 אחוזי חריגה. 14,175 אחוזי חריגה. 1,437 אחוזי חריגה, 1,660 אחוז חריגה.
בכל התקופה, בה נמדדו על ידי המשרד לאיכות הסביבה החריגות המבהילות מהתקן שהוא עצמו קבע, לא נקט המשרד בשום פעולה נגד המפעל. להפך. בשנת 2001, זה הדבר הכי אידיוטי שאפשר לעלות על הדעת, המשרד לאיכות הסביבה נותן את פרס, פרס איכות הסביבה, פרס יקיר הסביבה למפעל תרכובות ברום. פרס! מה זה פרס? פרס זה אומר שאתה רוצה לתמרץ אותו גם לעתיד, לא רק על מה שהיה. יש לנו עניין שהם יבינו שאנחנו מעריכים גם שיפור. אנחנו לא רק תמיד אומרים עם השוט, גם שאתה בסדר, שאתה מצליח, אנחנו מצדיעים. איברהים זה אחד שראיינתי לפני כמה שנים, כתבה שעשיתי לרמת חובה. הוא עבד בתרכובות ברום וחטף סרטן. הלאה. איך הבריאות? בסדר. איך הבריאות שלך? אלחמדולילה. עכשיו בסדר? אתה יודע, פעם היינו אפילו לא יודעים מה זה סרטן בכלל. וגם הפלות אצל נשים. אין אחת בגיל הפוריות של עברה הפלה. יש עקרות נשים. גם משרד הבריאות אומר את זה. אומר את זה ומודע לבעיה. שיש בעיה. יש בעיה כזאת. אבל הם לא אמרו בפה מלא שזה בגלל רמת חובב. הם אומרים שזה בגלל רמת חובב, אבל לא ניתן להוכיח. אני הבנתי שהכתבה הקודמת. כן. מה קרה? היה בלגן. היה בלגן שלם היה. מה קרה? בזמנו ביטלו לי את כל המתנות של המפעל. יכול להיות שהסיבה שתרכובות ברום החליטו להפסיק לתת לאיברהים את ההטבות המגיעות לו, היא שסיפר על מפעל הברום שיש למשפחת אופר בהולנד. אני הייתי מטעם תרכובות ברום טיול בהולנד, וראיתי איך מתייחסים למתקנים כימיים. זה מתקן אטום לגמרי שלא יוצא ממנו לא ריח ולא עשן ולא כלום. המי שפחים שלהם, זה יוצא מים צלולים שניתן למחזיר אותם. זה אותם בעלים. סמי אופר הבעלים פה והבעלים בהולנד. אבל ההבדל הוא בין משרדי איכות הסביבה, פה ובהולנד. שם זה אירופה ופה זה ישראל. אתה אומר שם לא היו נותנים לעשות דבר כזה. בהחלט. אתה אחורי חריגה כזאת, המפעל שלך סגור, זהו. בא בן אדם ונתן 35 מיליון לאותם חולים. אבל יכול להיות שהוא גרם להם בעקיפין לאנשים אחרים להיות חולים. אל נתת לו פרס. על הקרן שהוא עשה לכל הסרטן. אבל זה לא מפריע לך, זה לא מפריע לך שהאיש הזה מחזיק בחברות שהכי מזהמות במדינת ישראל. על זה אין עוררין, מפעלי הברום, בזן. זה לא מפריע לך שבעקיפין תורמים לסרטן. תראה, אין דבר כמעט שאין לו איזשהו גורם שהוא מסרטן. סמי אופר באמת עשה דבר מאוד חשוב לחולים, ורצינו להודות לו בשם החולים. אבל האיש הזה מחזיק בחברות מזהמות. אתה לא רוצה שלא תהיה פה תעשייה, זה לא ריאלי. מפעל לברום זה דבר חשוב. כן, אבל מזהם. כל מפעל שמוציא דיוקסינים, כל מפעל שמזהה את הסביבה, הוא לא טוב. את מתממת, את מתממת שאת לא, את מתממת. תקחי את הדוחות, את רוצה, אני אשלח לך, אני אשלח לך, אני אשלח לך. אני נתתי לו על משהו אחר. את לא יכולה להפריד את זה. הוא משתמש בך למרק את המצפון שלו. הוא תורם כאן הזה, תגיד לו שלא ייקח את הכסף. תקשיבי לי, האיש הזה, אם היה שומר, אם הוא היה צריך להשקיע בתקנים ואת הכסף בשביל לא לזהם, הוא לא היה נותן 30 מיליון, הוא היה משלם 300 מיליון, ואני לא צריך את התרומה שלו, ואני לא צריך את התרומה שלו. המדינה אמנם לא עשתה דבר נגד המפעלים המזהמים, אבל אי אפשר להגיד שהיא לא התייחסה אליהם בכלל. בין השנים 2000 ל-2005, זכו המפעלים המזהמים של כימיקלים לישראל להטבות מהמדינה בשווי 160 מיליון דולר. באותן שנים גלגלה כימיקלים לישראל מחזור של כ-14 מיליארד דולר. מחיר הקטנת זיהום האוויר לרמה הנהוגה באירופה מוערך בכמה מאות מיליוני דולרים. עד היום תרם סמי אופר לחולי סרטן במסגרת הקרן שהקים
פחות $10 מיליון. פסיכים אתם. לא, מה, זה מדאיג אותך? זה מדאיג אותך באמת? כשאם אני חושבת על זה, כן. אני לא חושבת על זה כל היום, אבל כן. לא אוהבת הסרט שלכם. לא אוהבת אותו. מבין? אתה מוכן כבר? יאללה. אופרה לא אוהבת את הסרט שלנו. אני יודע. כי לא תנצח אותם, לא תנצח אותם, לא תנצח את השיטה. מה, לתפוס את סמי סוף סוף? לא, לא, זה השמחה שלהם. אנחנו לא נעשה להם בחתונה שלהם שום דבר. כל טוב. לא, לא מוזמן, לא מוזמן. הגענו לחתונה של הנכד של סמי, לראות מקרוב את ההון והשלטון מתערבבים. ואולי אפילו להחליף איזה מילה עם חלק מהאנשים שלא מוכנים לדבר איתנו. מרגינת. בסדר, זכותי לשאול שאלות. רם קספירה. אתה כל הזמן אומר שאין בעיה של הון שלטון. אתה זוכר, דיברת איתי. תזמין אותי. הזמנתי אותך, כבר ביקשתי לך ופניתי לך. תזמין אותי לרעיון, מסודר. ותעשה את זה, אתה מבטיח עכשיו? אני מבטיח, אבל לא אמרתי מתי. מה עוד עזרת להם שאנחנו לא יודעים? יונה, שאלה אחת. האנשים האלה שבבעלותם עסק מזהם כזה. הוא לא מזהם. אצלנו היום האוויר הוא בין הנקיים בארץ. מספיק עם האגדות האלה. אולי תפסיקו עם השטות הזאת של הון שלטון? הנה, למה? זה שטויות במיץ עגבניות, ממש. כי מותר לי לבוא לכבד אנשים שתורמים בעיר שלי. והם גם תורמים את האצטדיון. אתה יודע את זה. הלו. מיקי? כן. עכשיו הגיע אהוד ברק. לא. כן. יאללה, איזה אידיוט אני. אבל רגע, מאיזה כניסה הוא נכנס? מהכניסה הצדדית, כמו שיואב נתניהו נכנס. גם נתניהו שם? כן. עם אשתו שרה. אני לא מאמין. מכירי, אתה עדיין באפליקת עול בקצריה? לא, אבל זה גם לא... תשמעי, יש לה... את מכירה מישהו בפנים? אני יודעת שברק וביבי ואקירו וגליה אלבין באותו שולחן. אין לך איך להיכנס. שיקח את הפלאפון הסלולרי ויצלם את זה. את יודעת איזה תמונה מדהימה זאת? נורא מסוכן, כי בתחו להם מצלמות והכל, ואני לא יכולה להפעיל אותו. פלאפון סלולרי! אני לא יכולה לסכם אותו. בדיוק. הם בדקו בתיקים, הקרמות לא מצלמות, עזוב. מה? עוד תביעה? עוד איום? כן. מה, נבלת שקיבל? ראית את המעטפה? זה לא אני קיבלתי את זה, זה אופרה קיבלה. וואי וואי. רק זה היה חסר לי, נו. מה, היא לקחה את זה קשה? כן, היא מפחדת, נו. כל הטענות פה הם על זה שאני מטריד אותו. תראה, מה כתוב פה? לא, באמת, רונל. עמדת מחוץ למוזיאון תל אביב בשטח ציבורי. עמדת מחוץ לאולם החתונות בשטח ציבורי באמפיתיאטרון של קיסריה. זה ממש הכי מופרך. התפרצתי לדיון בוועדת הכלכלה של הכנסת. כאילו אפשר להתפרץ לכנסת. יעיני, גם השטחים הציבוריים זה שלהם. טענת הטענות היא בעצם הטענה שאומרת, שמע, אדוני, רד לנו מהגב. זה לא נעים לנו, זה לא נוח לנו, זה לא טוב לנו. אין עילה כזו בחוק. אין עילת רד מהגב שלי. הוא רוצה שניתן לו את כל החומרים, שנפסיק לאלתר לעשות את הסרט,
שניתן לו מיליון שקל פיצויים, שנתנצל באופן אישי, והוא יעביר את הכסף הזה לקרן שתפעל לשמירת הנורמות העיתונאיות הראויות. הרי הם קראו בעיתון שאני אין לי כסף לעשות את הסרט, ואף קרן לא רוצה לעזור לי. איך הם פה? היה כתוב בעיתון, אני התראיינתי. אז זה באותו רעיון שהם טועים עליו? כן, כן, ואז אמרו, אם אין לו כסף, בוא נפחיד אותו, נתקע לו מיליון שקל תביעה, והוא יסתום את הפה שלו. האם באמת כל הגופים האלה סרבו לך כתוצאה מהכוח האדיר שלהם? או שהם סרבו לך כי הם לא אוהבים אותך, בגלל שאתה נודניק, בגלל שאתה אני לא יודע מה. אחד ממנהלי הזכיינים של, שיש לו ערוץ טלוויזיה אמר לי, מיקי, גם אם אתה מביא את הסרט עם פרס פוליצר, כבר עוד לפני שהוא יצא, אני לא משדר אותו. זה תחושה? זה בלבול מוח? זה אובססיה? זה המצאה? לא, זו עובדה. אני נורא לא מתרגש שמוגשת תביעה לא ראויה. ממש לא. ואני מבקש... כן, אבל אתה יכול לשכנע את אופרה? היא קיבלה את המכתב הביתה. כן, לא נעים. היא ראתה את המכתב. עשתה לי... מה אני אגיד לך היום משהו הקטן? אתה מבין מה קרה? אודי אנג'ל הוא עכשיו בעל המניות הכי גדול בקשת וברשת. קשת ורשת עוד מעט יכלו להתאחד. אני עבודה בערוץ 2, ספק אם תהיה לי. יצאו עיתונאים שיעבדו רק לפי הנורמות העיתונאיות הראויות. לא חרת כמוני. אתה אומר שנראה אותו היום? אני מקווה. אני יודע, הוא אמור להגיע הנה, לא? כל התורמים באים, וגם הוא בא. האירוע הוא פרטי, ואתה רוצה בכל זאת לצלם. תשמע, אם לא היו נותנים לעיתונאים אחרים להיכנס, הייתי מקבל את הטיעון הזה. אבל מאחר ונותנים להיכנס, עושים אפליה בין עיתונאים, ונותנים עיתונאים אחרים להיכנס, אז אני חושב שזה אופן. מי לא נתן לך להיכנס? הדוברת שלכם. במסגרת הנימוס שלך, אני מבקש לך פשוט להתנהג הכי יפה שבעולם. מה זה הכי יפה? אוקיי. ערב טוב לך. גם לך. אז מה, אני לא אתפוס אותו בכוח מנהר אותו? אל תגיד לבן שלך שאני בלי מדים. תפסתי אותך, אתה נכנס פנימה? אתה מגלץ? כן. מה, הזמינו אותך פנימה? כן. באמת? כי לי לא נתנו להיכנס. אדוני הדיקן, אפשר שאלה בתקשורת? אני עושה סרט הסמי אופר, לא חשוב. אבל אני פניתי למכללה, שמעתי שהוא אמור להגיע הנה, ומכניסים את כל העיתונאים, ורק אותי לא. וזה נראה לך בסדר בתור... נראה לי מוזר. לא אציק לו, אני לא רביץ לו, אני אשאל אותו שאלה, כמו כל עיתונאי אחר שיש. אני לא יודע אם סמי מגיע, כל פנים אני יכול להגיד לך שהוא אדם יקר. אני רק יכול להגיד דברים טובים עליו. בוודאי, עיתונות טובה תלמדו. אני אשמח לארח אותך אצלנו בבית ספר. אני אשמח לבוא גם. כן. רואים שעשיתי את הרגע, באמת נראה לי קצת לא בסדר. מסתבר שהאירוע הזה סגור לעיתונאות. גלי צהל ביקשו אישור מראש לסקר את האירוע הזה, נתנו להם. וסמי אופר, אגב, בכלל לא נמצא פה היום. הוא לא יגיע. הוא לא בארץ. סמי אופר לא בא. כן. בסדר. להתראות. אהלן, אתה הצלם של ביג טיים? כן. הזמינו אותך לאירוע? כן. יופי, מזל טוב. כי עלינו לא נותנים להיכנס. מאוחר יותר גילינו שבפגישה שנערכה במשרדי החברה לישראל בנושא אירוע הפתיחה של בית הספר לתקשורת בין דוברי החברה רני רהב ואלי גולשמיט לנציגי המכללה הבינתחומית דרשו אנשי אופר במפורש לא לאפשר לעיתונאי מיקי רוזנטל להיכנס למכללה בזמן האירוע. חזרנו לבית המשפט העליון, לדיון המסכם בעניין העתירה של התנועה לאיכות השלטון נגד הסכם ניר גלעד. השופטים ברק חשין בייניש נאור וחיות. הדיון שעמד להתחיל היווה בעצם את האפשרות האחרונה לעצור את ההסכם, לפיו על המדינה לשלם למשפחת אופר יותר מחצי מיליארד שקלים עבור חלקם בבזל.
בניגוד להסכם הזיכיון המקורי. עורך הדין של התנועה לאיכות השלטון ועורך דין רם קספי שמייצג את החברה לישראל הציגו את עמדות שני הצדדים והתפלפלו בעניין ניסוח חוזה הזיכיון הישן. דוב וייסקלף, שייצג בדיון את בזן, הפתיע כשטען בלעת בעד התשלום למשפחת אופר, למרות שהדבר מנוגד לאינטרס של המדינה, שהיא כזכור בעלת השליטה בבזן. וייסקלף היה חד צדדי עד כדי כך שהשופט חשין קטע אותו בשלב מסוים וביקש ממנו שיזכיר לו את מי הוא מייצג ואיך בדיוק טיעוניו משרתים את האינטרסים של המדינה. נציג המדינה מצידו לא הכחיש שמדובר במתנה, והסביר שהסיבה להסכם ניר גלעד היא רצונו של האוצר להימנע מסחבת משפטית על מנת להפריט את בתי הזיקוק במהירות. אחרי הדיון, יצאו בזה אחר זה האנשים שמניעים את המנגנון. עורכי הדין... מה וייסגלס, אפשר כמה מילים? לא? היועצים ופקידי הממשל. אתה רואה את הבחור הזה שם? זה אייל גבאי. זה שקספי עשה לו את השקשוקה? אמר גבאי, אתה יכול לדבר איתי? רגע, למה אתה בורח ממני? אני עושה סרט על כל העסקאות של האחים אופר. שמעת כאן את הדיון וראיתי שאתה את כל הדיון. שמעתי, אני לומד את הנושאים שלך. לפני שנכנסתם, אבל זה היה ברור שהולכת להיות פה מתנה. ישבו חמישה שופטים, הבינו... שזה לא פשוט. אבל בסוף כספי משקשק אתכם. תשמע, המחיר של צים, צחקו עליכם, עבדו עליכם בעיניים, בחייך. תשמע, רם כספי, כשאייל גבאי עוד היה בחיתוליו, כבר ניהל מסעים ומתנים, ובמשפט אחד יכול לסיים מסע ומתן של המדינה, ייקח שנה. בצים, אז הערך עלה אחר כך. בבזן הסתבכנו איתם ככה. ברמת חובב לא חילתנו להם כי לא היה נוח. דבר ראשון, אני יכול לדבר משנת 2003 שנכנסתי לתפקידי. אני אף פעם לא שופט את מי שהיה לפניי, אני לא יודע מה היו הנסיבות. זה לא אני, זה שורה של פקידים באוצר. שורה של החלטות ממשלה, כולם חזרו לאותה נקודה. שורה של שרי אוצר, זה לא שר אוצר אחד אחר, זה לא ראש ממשלה אחד או אחר. אבל האחים עוברים תמיד אותם, האחים עופר. הפקידים מתחלפים, אלי ההון לא מתחלפים. אם אתה רוצה באמת להזיז משהו, אתה צריך להתעסק איתו המון המון זמן. ואף פעם אין מישהו שיכול להוביל מאבק ציבורי כזה לכל אורך הדרך. הרי בסופו של דבר, חלק מהפקידים של האוצר עוברים לעבוד אצל האחים עופר. אני, הפקידים באוצר שעסקו בעניין הזה, ניר גלעד, ירון זליחה, אורי יוגב, אייל גבאי, קובי אבר, אף אחד מהם לא עובד אצל האחים עופר ולא בסביבתם. להפך, מי שעושה איתנו עסקים, אנחנו יודעים שהחוקים לא נלך אליו. אברהם בייגה שוחט, שכשר האוצר אישר מענקים של מאות מיליוני דולרים לטאור סמי קונדקטור של משפחת אופר, משמש היום דירקטור מטעמם בכימיקלים לישראל ובבנק המזרחי. אלי גולדשמיט, חבר כנסת וראש ועדת הכספים לשעבר, משמש כסמנכ"ל התקשורת והרגולציה של החברה לישראל. וחמה רונן, לשעבר מנכ"לית המשרד לאיכות הסביבה, מונתה לא פחות לדירקטורית מטעם משפחת אופר בבזן. חגי מילר, לשעבר סגן החשב הכללי באוצר, שעסק גם במכרזים בהם השתתפה משפחת אופר, התמנה לסמנכ"ל בחברת ICG של החברה לישראל. טלי ירון אלדר, נציבת מס הכנסה לשעבר, שימשה כדירקטורית בטאור סמי קונדקטור של החברה לישראל. פקיד ממשלתי וגם אך טבעי הוא שהוא ימצא שפה משותפת עם אלה שראו את עבודתו המצוינת כאשר היה בסקטור הציבורי. פה בעיניי לפחות משתכללת עבירת שוחד. קשה מאוד לקרוא לזה שוחד, קשה מאוד לקרוא לזה הפרת אמונים. אפשר לקרוא לזה שלח לחמך. ניר גלעד, אייל גבאי, קובי אבר, אף אחד מהם לא עובד אצל האחים עופר ולא בסביבתם. מי שעושה איתנו עסקים, אנחנו יודעים שהחוקים לא נלך אליו. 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 יכולים להיות 1001 הסברים, וגם משפטית זה עובר, אין שום יכולת להתנגד לזה. ציבורית, יש פה מקום לשאול שאלות. אני מניח שניר גלעד, יש לו תשובות טובות על זה. כן. שלום, ניר? כן. היי. קודם כל, מזל טוב. תודה רבה, מי זה? שמי מיקי רוזנטל. אתה זוכר, אנחנו ישבנו ודיברנו, שמענו אותך ארוכות, וסיכמנו אותך שתתראיין, ואחר כך נויד צעד הנוסף הזה שאתה עכשיו התחלת לעבוד בחברה לישראל, שזה מעמיד את הדברים בעיניי באור קצת שונה.
ואתה יודע, ובמיוחד על זה אני רוצה לשאול אותך, ואני חושב שראוי שתגיד. מיום שמישהו מסיים את עבודתו בממשלה, הוא צריך להיות חסר פרנסה. ההסכם הזה היה מראש בעייתי ושנוי במחלוקת. ואני קראתי אפילו מה שופט חשין אמר על זה. זה בעייתי, גם אתה יודע שזה בעייתי. קראתי הכל. שלוש שנים ופסיקה של בג"ץ. אני מפנה אותך לחוות דעת של השופטים. כולם השתמשו במונח מאי נוחות ועד מונחים יותר גרועים. בפסק הדין של בית המשפט העליון בעניין בזן הביאו ארבעה מתוך חמשת השופטים הסתייגות קשה מהסכם ניר גלעד. ביטאו תחושות קשות של אי נוחות מההסכם. הם טענו שההסכמים פוגעים קשות במוסר הציבורי וציינו את ההתנהלות הכושלת ומלאת המחדלים של המדינה. השופט מישאל חשן אף קרא ליועץ המשפטי לממשלה לפתוח בחקירה בנוגע להתנהלות הממשלה בעניין. אף על פי כן, החליטו השופטים פה אחד לדחות את העתירה, וקבעו שאין זה בסמכותם לפסול או לאשר את ההסכם. במילים פשוטות, המדינה אולי נתנה למשפחת עופר יותר מחצי מיליארד שקלים במתנה, אבל מותר לה. הכל חוקי. שלום, קוראים לי מיקי רוזנטל, מיקי רוזנטל שמי. אני יכול לדבר איתך רגע? לא. למה לא? זה עיתונות. זה עיתונות, זה לא טוב? לא. אז אני אשאל אותך בכל אופן כמה שאלות. תשמע, אני באמת אולי נגמור עם הביזיון הזה. תוותר על השם, תיתן את הכסף למוזיאון, וכולנו נצא נזכרים. אתה לא רוצה לדבר איתי? אתה מקבל כל כך הרבה כסף מהמדינה הזאת, באמת. למה שאני אעזוב אותך? אני לא רוצה לעזוב אותך. אני באמת, יש לי שאלות קשות. אתה מקבל המון כסף מהמדינה, בעסקה של צי, בעסקה של בזן. למה שלא תחזיר קצת למדינה? מה, אין לך מה להגיד? או שאתה אפילו לא שם עליי? עשיתי חשבון גס, המדינה נתנה להם עד היום מתנות, מיליארד דולר לפחות, ואני חושב, אתה יודע, עדין. מיליארד דולר. אתה יודע מה אפשר לעשות במיליארד דולר? אתה יודע מה מצבן אותי? שלא הכנסת את הסיפור הזה עם המכרזים של התחנות כוח? והתרומות שלנו הפוליטיקאים, גם על זה לא דיברנו. והסצנה של הקישון איפה היא? זה בחוץ. גם ככה יש יותר מדי דברים. זה היה שווה, תגיד, לעשות את הסרט הזה? הלכתי עם חצי עולם. עבודה לא תהיה לי. המשפחה שלי כועסת עליי. לא יודע בשביל מה עשיתי את זה. אתה מצטער? מה מצטער? זה כמו להצטער על חלב שנשפח. מה אני אצטער? אתה יודע, כבר עשינו את הסרט. עכשיו מה, נזרוק אותו לפח? ומה עם הקריירה? אין בולדוזר. אין לי חוזה בקשת יותר. אתה מפחד? תגיד. לא יודע, תשמע, פגש בבית משפט. אין לי כוח למשפטים. ראית את זה, אילן? אני לא צמי בטורקיה. אותו דבר כמו בארץ, אותן שיטות בדיוק אבל. כשאני עם ראש הממשלה ועם פוליטיקאים ובתי זיקוק, אל תישן. חייבים לעשות עם זה משהו, זה פשוט לא יאמן. אוקיי. נגמר הסרט, חלס.
מושלם, פשוט מושלם, פשוט מושלם פה. הכל פשוט מושלם, פשוט מושלם, פשוט מושלם פה. מה שלומך אדון? מה איתך גברת? איך שינית פתאום את האדרת? אצבעי תמיד מונחת על ההדק, כדי שלא ירגישו בי גידלתי חדק. הכל פשוט נפלא, פשוט נפלא, פשוט נפלא פה. הכל פשוט נפלא, פשוט נפלא, פשוט נפלא פה. כולנו כנפים, מבחוץ ומבפנים. כולנו כנפים, גם האור והפנים. אולי הגיע הזמן שמחוק את החיוך. אולי הגיע הזמן שנגיע את הלכלוך. כולנו כנפים, מבחוץ ומבפנים. כולנו כנפים, גם האור והפנים. משתדל אף פעם לא להניד אף פעם הולך ישר, לא מחפש כיווני, הולך בקיר, לא מעניינים את הגרנפים אחרים. גרנף זה גרנף, הוא גרנף לעצמו נשאר. אם אין אני למי אבל, מי אני בכלל? חייל שנמצא בתוך אזור סטרילי, בלי כאב, בלי אהבה. אם שיציתי מאיה אטום, אז לא יפגע. אם אהיה נחוש, אז לא יחנה. אם אהיה סתום, אז לא יתמלא בחמלה, בפחד בקנה של היורי. אם לא יהיה גרנף, מה יהיה לי בחיים? כאב ויצדק בעיות של אנשים. מי צריך את זה? ישאר פקוד. באיפה לבוא קשה? ישאר לחוד. הלוואה שביקשת? אני אומר לה, הבנק אומרת שלא מאשרים לך יותר הלוואות. לא, אני אטפל בזה מחר. ביי. להסביר לי למה זה לא סרט? כאילו, טאלנט, מה טאלנט? אם אתה מופיע בסרט, זה לא סרט. כאילו, הם רוצים סרטים פיוטיים, אומנותיים, קשקושיים. אבל הון שלטון זה לא סרט. ואם אני מופיע ותחקיר, זה לא סרט. אמא שלי ניצלה אותי מיני, תמקבל על שני סרטים. סרט וסרט המשך גם. אבל אם אתה רוצה לעשות אלון שלטון, זה לא מעניין. הכל פשוט מושלם, פשוט מושלם, פשוט מושלם פה. הכל פשוט מושלם, פשוט מושלם, פשוט מושלם פה. הכל פשוט מושלם. מה שנשאר לנו עכשיו זה להתפלל. לא? למי? למה? שמישהו יקנה את הסרט. שמישהו יראה את הסרט. שמישהו יראה את הסרט, שמישהו יקנה את הסרט, שמישהו יבוא לראות. אני יודע. היה נחמד.